תרגול קרקוע שנקרא המעלית. לצורך העניין, הזמנתי את חברי היקר, פופו, עוד מעט תצטרף אלינו להדגמה. איך עושים את זה? למה צריך את התרגיל הזה? הוא טוב מאוד אם פתאום אתם צריכים להיות בפוקוס, אבל אתם מקבלים פתאום, שומעים, קולטים, משהו ממש מוציא אתכם מאיזון. זה בדיוק התרגיל הזה. אז בבקשה, קבלו את ההדגמה. אז נגיד שאתם פועדוב, סבבה? אז אתם צריכים לדמיין שבסיס עמוד השדרה שלכם, כאילו יש מעלית כזו, אתם רואים? כאילו מעלית מנסה. שמתי עליה דברים טובים. ואתם מדמיינים בנשימה שהמעלית עולה ממש מגיעה עד הקודקוד, הנשימה נעצרת, ובנשיפה לאט לאט היא יורדת ומתעגנת אצל נשים. רגע, אני אראה לכם איפה. אצל נשים זה ממש ביוני, ברחם, ואצל גברים זה ממש בצ'קרה השנייה, שזה 2 אצבעות מתחת לפופיק. אז תראו את פה איך הוא כבר מבסוט. נשימה, לעלות עד הקודקוד, להחזיק ולתת לזה לאט לאט להתעגן ברחם. ממש תרגישו את המעלית מתעגנת. תראו את פופו, איך הוא מבסוט. אז ממני ומפופו, שיהיה המשך יום טוב.